היי, מה קורה אנשים? קוראים לי אדם הרפז. כרגע, כמו שאתם רואים, אני בסיזן הראשון שהתחיל, לא מזמן. כן, ג'ימי מנסה להביא לי אבן שאני אשחק איתו. יש פה מלא באגים במשחק, לא רק מהיום הראשון. תראו את הסוג נעליים שניסיתי לייצר. רשום לי שזה אך ורק לנרקומנצר. אני לא נרקומנצר, what the fuck. טוב, תביא לי את זה, ג'ימי. שנייה אחת, אני בא. אוקיי. מה? אפשר כאילו להרוג אותו? בורח? יש לי איזה בילד מיוחד, ייחודי. כאילו, לא ראיתי אף אחד עושה את זה בשום מקום. תראו כמה נזק כאילו אני יוצא. סתם אראה לכם חלק, וזה רק בוס. צ'וק. חלק מהפיצוץ. זהו, סיימתי את הסייד קווסט הזה, קיבלתי משהו. רציתי לעשות סרטון קצר שלעדכן פחות או יותר מה קורה. עשיתי סרטון מאוד ארוך ב-20 לשביעי, היום 23 לשביעי, והוא נתקע כל כך הרבה פעמים והיה שם באגים נוראים. אולי אני אעלה חלק מזה לסרטון, נראה. טוב, אני אצא מפה. תביא לי ג'ימי. ג'ימי זה הכלב שלי, בא לשחק איתי. מעניין אם זה נשאר פה עדיין על הרצפה. לא, היה פה לעשות סייד קווסט, אוקיי? היה לי סימון עיגול פה כחול במופה ועשיתי אותו, ואז סימנתי אותו, לחצתי להרים את זה. הוא עושה יותר מדי סייד קווסט פתוח. סתם תבינו איזה חזק, אלה 55, אוקיי? אני רמה 54, עכשיו אני די קרוב אליהם, אבל רק האולט לבד, נגיד אני שולח בלי לעשות כלום, לא עושה שום דבר, זה עוד המשך להרביץ לבד. כן, זה הסיידקווסט שמקודם זה לא נתן לי. פתאום עכשיו זהירים אחרי שעשיתי את המנהרה. שנייה שנגרה ונגרה, שנייה שנגרה ונגרה. קח את כל האלה. אני מנסה להתעלם מהם כי הכלב שלי פה גם שגע אותי. תהיה ללכת לכאן. סוס עם הבאגים שלו. ראיתי דר. אני למה לא מסדרים את זה, כאילו אבן קטנה ואז הסוס יענו נתקע לגמרי והוא לא יכול לעשות כלום. מרגיש כאילו, הנה יש פה מלא שהם כאילו חיים. אתם רואים? אי אפשר לחוץ פה על חצי מהדברים, חלק מהבאגים שדיברתי עליהם. הלכתי זוק משהו. רוצים שנניח לזה למטה, שמניח לפה, לא חשוב. בכל מקרה הדבר הזה עם הנעליים זה מאוד מבאס אותי, כי יש לי שתי נקודות של הרנק. אתם רואים Frozen Nova, שזה זה זה זה, איפה זה? זה Frozen Nova, שזה עוזר לי, אז זה בסה. למרות שיש לי נעליים יותר טובות, אני לא מחליף את זה. לא יודע מה זה הבאגים האלה פה, אני לא יכול לדעת מי אמיתי ומי לא. אני צריך את זה לשחרר, זה החלק מהקווסט. לא הבנתי למה נתקע להם פה הזה, אבל בסדר. נראה לי אני אשלח לכם גם את הזה, שאר הבאגים שיש של המשחק, אם זה מעניין בכלל. זהו, את הלאגים הנוראים שהיו. אני אעלה גם את המשחק ההוא כנראה של ה-20 לשביעי. טוב, אני לא יודע מה קורה פה, אני לא יכול ללחוץ על כלום. להקפיא אותם, ללחוץ רייט קליק, רייט קליק, וכולם מתים. ואם יש בעיה, אני עושה אולטימייט. האולטימייט מביא לריסט להכל, כולל מנה מלאה. ואם הוא קם לתחייה לשנייה, אני מפרק אותו. זו המשימה שהם רוצים שאני אעשה. כמו שאתם רואים, עשיתי איזה בילד כזה די מוזר, אני אראה לכם פה את העץ. אני אריץ את זה מהר, מי שרוצה שיעשה פשוט פאוז בסרטון. מקווה שיראו את הכל, אם אתם רוצים לעשות קופי של הבילד. שוב, לא ראיתי אף אחד כזה, אז בטח גם לא יהיה המלצות על הבילד הזה.
כאן הלכתי חזק על האינטליג'נט ועל הוויל פאוור. זהו, הדמות שלי הרבה יותר חזקה מהלבל שלה. היא הייתה ככה מהרמה הראשונה. פשוט משהו עזוי לגמרי. וואו, כל זה בכחול. מעצבן אותי הבאג הזה. בואו נהרוג עוד קצת מפלצות, שתבינו כמה זה מגוחך. מה זה? אני יכול לטייל ככה ביניהם, לעשות מגן, ואני לא מתים לבד. לרוב, יש לי עוד איזה מגן שיוצא מדי פעם. סתם משעמם לעשות את זה ככה. עשיתי את ה... כמו שאתם רואים, אני בטיר 3. עשיתי את ה... לקפוץ לטיר 3 דרך המנהרה היא שמה. סופר בקלות. שעוד הייתי, נראה לי, רמה 44, 45. בעיקרון זה הקומבו. עשיתי את זה. אחרי שעשיתי כאילו את שני אלה. את האייס בלוק שלי ואת הפרוזן לאנשים השניים, אני בעצם עושה את זה 3 פעמים רצוף. אני לוחץ על זה, עושה לזה ריסט, ואתה לוחץ על זה שוב, ואז יש לי עוד אחד מאחד מהיכולות שלי, כאילו, מהחפצים. הכפפות שלי בכלל בכללי היו צהובות, שיפרתי אותה ממש. סתם מציק. זהו, סיימתי. מה? יש פה... תסתכלו, במפה מופיע לי פתאום שיש פה משהו. הם עשו פה את הקווסט ליד וקיבלתי שתי לג'נדרי בחינם. איזה שטויות. שש חמש... טוב, את זה אני ישווה אחר כך. אבל הרווחתי. איזה טמטום זה. עזבו את זה, אני אז עשיתי את הבוס, יש לכם פה את זה. מי שלא יודע, אתם רואים כל הדברים האדומים האלה, אם אני עושה את זה, מקבלים 5 קרים, אוקיי? ואז אחרי שאני מקבל את זה, זה ממלא לי פה את השורה למטה, ואז עם זה אני הולך פה לעץ הזה, והוא מביא לי כל מיני מוצרים, חלק מהפעמים לג'נדרי, חלק פעמים לא, ואם למשל יש פה חלק מהמשימות, נגיד להרוג איזה 100 מפלצות, אז אם אחרי שהורגים את 100 מפלצות, יש מין דבר כזה, כמו מוט תקוע ברצפה, לא הבנתי אם זה... ואז ברגע שמכניסים את זה לבפנים, אחרי שהרקתם את 100 המפלצות, אתם מקבלים, נו. אתם מקבלים 3 מפלצות גדולות להילחם נגדם, ואז אתם מקבלים 3 נקודות לדבר הזה פה, שזה עוזר לקבל את כל הלג'נדרי למיניהם. עכשיו, אני עשיתי את זה, קיבלתי את הלג'נדרי, נכנסתי למנהרה, קיבלתי את ה3 נקודות, נכנסתי למנהרה, יצאתי מהמנהרה, ועד היה עוד מישהו שאחר עשה את זה, ואני לא מדבר מנהרה גדולה, מנהרה כזאת היא של לפטופ כזה, שמביאה לכם נקודה אחת, אז לקח לי משהו כמו 30 דקות לעשות אותה. אז קיבלתי אקסטרה, הנה עוד איזה סייד קווסט כנראה שעשיתי. אופס, כן, זה בדיוק מה שרציתי לעשות. בואו אני אראה לכם עוד כמה שטויות שיש לי בטבע, ואני אפסיק את ההקלטה שזה לא יהיה ארוך ומשעמם. אתה ג'ימי צ'אנגה, נכון? אתה צ'אנגה בנגה? עדיין אני מבואס ממש על הנעליים. את הכפפות, הן היו צהובות ושיפרתי אותן, הפכתי אותן ללג'נדרי. פשוט הכנסתי להם דבר רנדומלי בפנים, לא... אני מדבר כאילו על זה של הלג'נדרי. אני לא יכול לשפר אותם כרגע ל5 כי חסר לי חלקים. יש לי את הנעליים האלה פה, ויש לי עוד מלא מוצרים כאלה. אלה החדשים שיצאו בסיזן הזה, שהם אחלה של דברים, אני אוהב לדחוף אותם לכל מיני כאלה. הפאק היחיד בין זה לבין יהלומים, נגיד, זה שיהלומים אפשר להוציא ולהכניס, למרות שיש בלי סוף יהלומים ומכרתי כמויות מטורפות, ועדיין יש לי פה, אני יכול לשפר אותם יותר גבוה מזה, אבל לא משנה. אבל יש לזה עוד יתרונות, אפשר ללכת פה, למוכר הזה כאן, פה איפה שאני מסמן במפה, והוא שובר אותם, ואז אפשר לעשות כל מיני קווסטים האלה פה עם ה... באתי הגדלי ירוק. את כל הקווסטים האלה עם העלה. זה סתם כל מיני דברים שאספתי, ושברתי פה עוד מלא לג'נדרי, כי היה לי כמות מטורפת וכבר לא היה לי מקום, גם פה שברתי הרבה. זה סתם שמתי למטה כאילו מקסימום. לא בטוח איזה דברים אני אקח לבילד שלי עדיין או לא.
ויצא לי גם המון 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 אותו מוט בדיוק, איזה 10 כאלה או 12 כאלה אחד אחרי השני עם אותו יכולות בדיוק, ומקסימום הכי גבוה היה גם לבל 52 כמו שאתם רואים למטה, או פאוור אייטם זה 702, זה די בסה יצר. ופה אני עשיתי לעצמי את הבגדים האלה, חשבתי זה נראה הכי יפה, למרות שאיכשהו בסוף קיבלתי את הכסדה בפועל באותו צבע שתכננתי, אפשר לעשות אותו ככה, סוג של סטן. זה קצת מזכיר את לילית. וזהו, תודה שצפיתם, ביי ביי.